נולדה במושב, ביתם של מלכה ובן ציון חלפון, אביה שהיה סגן שר החקלאות נהרג בתאונת דרכים כשהייתה רק בת 14. בגיל 20 היא התחתנה לראשונה וכעבור שנה ילדה את התאומות שיר וירדן. כעבור 10 שנים התגרשה, הספיקה למצוא זוגיות חדשה וגם להגשים חלום ולהופיע על במות. היא מנחה הרבה שירה בציבור, משחקת בסדרות וסרטי קולנוע, מנחה בטלוויזיה, כיכבה לאחרונה בריאליטי שירה, וכל זה שהיא גם סבתא לארבעה נכדים. ערב טוב, עינת צרוף, מה נשמע? מה העניינים? יש משהו ששכח? תגידי, נראה לי שלא. שהוא נורא חשוב, כי הוא בדיוק מאוד ליווה אותי את כל השנה הזאת, כן. שאני גם אמנית פלסטית. בטח, אני מדברת על זה. אני מדברת על זה בהמשך, זה מטורף, אבל תכף נדבר על זה. בואי נדבר רגע איך זה, איך זה מרגיש בגיל 20 להיות אימא. לא פשוט. מי זוכר, תגידי. לא, אימא, די, איזה שטויות. לא זוכרים. די, אני זוכר, נעשה גילוי נאות, אוקיי? רגע, שנייה אחת, נעשה גילוי נאות. אני ועינת, תקופה ארוכה, הנחינו תוכנית ביחד, היינו חלק מפאנל של בנות מהממות. שנקרא בנות. שנקרא גם בנות, כן, זאת תוכנית בהוט כזה ששידרנו כל יום. אז אני יודעת איזה מסירות יש לך לתאומות שלך. איך את יודעת כל דקה ביום, איפה הן נמצאות, מה לעשות, כל שנייה. כן, שיר, כן, נראה. כן, כן, כן. אני בטוחה ש... אז אני בטוחה... נכון, המסירות האמת עברה בצורה יותר קיצונית, אגב, לנכדים, לארבעה. אני עוד יותר עכשיו אובססיבית. גדול, כן. תקשיבי, זה היה... היה בזה המון, היה בזה דבר מבלבל, כי בדיוק עכשיו ראיתי, דיברו על זה של נשים, שזה 20% כמעט מכלל הנשים בעולם סובלות מדיכאון אחרי לידה. וואו. ואמרתי, והרבה דברים שם שדיברו עליהם, אני גם קצת הרגשתי אותם, כי הייתי מאוד מאוד צעירה. אז היה את הדבר הזה שאני בן אדם, באופי שלי אני בן אדם נורא שמח. מאוד. זורמת. הכי כיף לעבוד איתך. החיים קצרים, יאללה בלגן. הכי כיף לעבוד איתך. אז ככה התייחסתי לאימהות. כאילו, האימהות היה, כן. הייתי קמה בבוקר, נכנסת די בשירה וריקודים נכון. לתוך החדר שלהן, מהירה אותן, לפעמים הייתי שוכחת להכיל אותן, עם כל הכבוד. אגב, זה דבר שמלווה אותי עם הלכדים, כי לא שיובה לי שעכשיו בתשע היא הייתה ממש קטנה, יודעת מה, בת שנה וחצי, שנתיים, ההורים שלה נסו סוף סוף לסוף שבוע רומנטי, כמובן השאירו אותם איתנו, ובאנו לגור אצלם. ואז כל היום לקחתי אותם, יצירה, חוג ריקוד, חוג זה, חוג זה, חוג זה, מקלחת זה, נכנסתי על המיטה, באתי, יצאתי החוצה, אמרתי לתמיר, מה זה קשה? ואז אני שמעת, סבתא, כן יובלי, את לא נרדמת? סבתא, אני אומרת לה, כן יובלי, אתם לא נתתם לנו ארוחת ערב. יו. התברר שלא ככה אכלתי את הילדה. אכלתי אותה בחוגים, אבל אוכל לא. כן. זהו, אז הייתי אימא, כמו שאני סבתא, יש בה הכל פעלתנית וחוגים וללכת ולבוא ולחזור. ובתוך כל הדבר הזה גם היה את הדבר שלי, שאני אוהבת... לרקוד, ואני אוהבת לשיר, ואני אוהבת אנשים, ואני אוהבת חברים. כאילו, לא ויתרתי עד היום, אני לא מוותרת על כלום. על הדברים האלה, כן, זה חשוב. אז הצלחת מאוד עם הבנות, אחת רופאה, אחת עורכת דין, ואת בכלל, אף אחד מהן לא רצתה לשיר, כאילו, לא, זה לא עבר? יש לך שיר, על מה את דברת? זה... לא. לא רק זה, גם אף אחד לא רצתה, בוא נגיד, כשהם הגיעו להופעה שלי בקיסריה, אני עוד דקה, את יודעת, כאילו הרגשתי שכל הופעה אני מקדישה להן. כלום, זה לא... לא מדבר עליהן. קודם כל, לא עשיתי מזה עניין. Okay. מבחינתי זה לעבוד, ככה אני רואה את כל המקצוע הזה. Okay. אז כשהם היו בנות 16 ולמדו לבגרויות, אני שמעתי פול ווליום מוזיקה בסלון, והם היו פותחות את הדלת. אפשר שקט? אמרתי, אם, תחשבי, אם היו בנות 16, אני הייתי בת 36. זה גיל נורא צעיר, זה אישה שהיא צעירה ובא לעשות בלגן, כאילו. ברור. אז הם, אני יכולה להגיד שהן לא דומות לי, הרבה פעמים אני מברכת על זה, הן קצת המבוגר האחראי. האחראי, כן, כן, נכון, זה אני זוכרת. ואיך הגיע החיבור למוזיקה? תמיד, מוזיקה. מילדות? כן, זה, את יודעת, זה מי שנולד ומקבל פטיש בראש עם המילה מוזיקה. כן. אתה, אין לך ברירה, את יודעת, זה הדבר, זה עם, היא, מבחינתי, וכל פעם אני מגלה בה משהו חדש, כי היא הצילה אותי, כשהייתי ברגעים לא טובים בחיים, והצילה אותי, אפרופו, כשהייתי אימא צעירה, והייתי שמה המון המון כל הזמן לשמוע מוזיקה ודיסקים וזה וזה. ואני יכולה להגיד לך שבשנה האחרונה היא גם הצילה אותי, כל השנה הזאת של הקורונה, כי כמה שלא הופעתי, השתמשתי בה. איך? זאת אומרת, שם כל היום היה, ברמקולים בבית הייתה מוזיקה, זה היה כמו באח הגדול, פלייליסט של בוקר, של צהריים, של רגעי דיכאון, כי תחשבי, אני רגילה לא, בערב, לבוש את המדים, יפה. ולצאת להופיע.
ופתאום... אבל צריך להבין, אני לא יודעת אם באמת יודעים, רק מי שבאמת קרוב אלייך מבין את העומס המטורף של ההופעות שלך. זה לא רק הופעות, אנשים יכולים, טוב, יפיע בגנג, זה קשקוש, גנג, זה קשקוש. ממש. את הופעת כל ערב, כמה פעמים, הטסט, אני זוכרת לתאם איתך צילומים, זה כאילו היה תמיד הכי הבעייתית מכולנו, ולא תגידו, היו שם שמות, הכי בעייתית למצוא את עינת, כי כל הזמן במקום אחר, אתה, לא, פה אני בניו יורק, לא, פה אני זה, פה... נכון, זה... מטורף, אז איך את מסתדרת? מעריכה כל רגע. נכון, ושאני יודעת מה האנרגיה שלך, ומה, זה איך את צורדת? שלי, זה כמו שלקחו, את מכירה את הנרות האלה שיש להם יחסה? כן. נכון? אז אני הרבה פעמים דמיינתי את עצמי. אני הנר הזה, ומישהו לקח יחסה וכיסה אותו. ועוד מעט, הוא לאט לאט, מדי פעם אגב, הוא פותח אותו, והוא סוגר אותו בחזרה. אז למדתי, אני חושבת שהתבגרתי מאוד, והבנתי שעם כל הכבוד לזה שאני את יודעת, נורא אוהבת לעשות שמח, יש דברים יותר חשובים בעולם הזה. כן. ויותר רציניים ויותר אחראים. ואני פשוט התגייסתי למטרה. א', עשיתי המון המון דברים שקשורים ללכת למקומות ולשמח, כן. אנשים מבוגרים, מה שאפשר. וגם בעניין של המשפחה, כי ירדן היא קרדיולוגית ילדים, והיא הייתה המון בבית חולים. ואני פשוט ידעתי שזה מקום שאני יכולה לעזור. והתגייסתי עם הילדים, עזרתי. מדהים. וכל הופעה שרק אפשר, כל זום שביקשו ממני לאחל חג שמח בט"ו בשבט בחנוכה בזה, בכל חג שהיה כל השנה הזאת, אז בכלל לא חשבתי פעמיים, פשוט באתי ועשיתי, וזה היה נורא כיף. הבית שלנו הפך אגב להיות אולפן זום. ברור. בחור שגייסנו למשימה, וגם שאת יודעת, גילו אותי בזמר במסכה, כן. בתור המלאפון החמוץ, אז הייתי צריכה להתראיין המון. וכל הבית, את יודעת, היה זה, וכל הילדים באו, והיינו פשוט ביחד בתוך כל החוויה הזאת. מדהים. רגע, והצלחת לשמור את זה בסוד, או שישר הם ידעו, הילדים? יואו, לא, נצלחתי לשמור בסוד. ואני אחת שלא יודעת לשמור סוד. אני יודעת. וזו הייתה הבעיה הכי גדולה. אני באתי, כמובן, מיד סיפרתי לתמיר. ברור. אמרתי לו, תמיר, אני לא יודעת מה לעשות. הוא אמר לי, כל פעם שאת רוצה לגלות למישהו, תבואי, תגידי לי. אתה יודע, נורא בא לי לגלות, ואז אני אעצור אותך. כי הוא יודע, זה נקודה רגישה אצלי. אבל באמת החזקתי עם החברות הכי טובות, כאילו. התבאסו עלייך? לא אמרתי להן, ובסוף זה קרה, ואני זוכרת, את יודעת כל ההודעות שכולם כותבים לך, חלק מההודעות היו נסטיות. ברור. הבנתי, אז אני לא חברה כזאת טובה. אמרתי, אם את חברה טובה, אז תביני, שאם הייתי כן מגלה לך, הייתי צריכה לשלם 300,000 שקל, או לא יודע כמה. גם כן, זה היה... הייתה חוויה נהדרת. כן, נהנית? מאוד. קודם כל שרתי בלועזית. מדהים. Lonely. נכון. I'm Mr. Lonely. ופתאום היה את המלפון החמוץ הזה, שאגב, אף אחד לא רוצה להיות מלפון חמוץ. ברור. אז אני אמרתי, אף אחד לא רוצה, אני אראה לכם מה זה. ואני לקחתי אותו, ודיברתי איתו, כמו שמדברים עם סוס. יודעת, מה העניינים, בוקר טוב, יש לנו יום לא קל היום, אנחנו מתחרים עם התרנגול, עם זה, עם זה. כל פעם שעברנו עוד שלב, כאילו הוא ואני, אני מחבקת אותו, מוציאה את ה... זה חלק נורא גדול כזה. אז הייתי מדברת איתו, ומחבקת אותו, ומעודדת אותו. וקיבלת מלא מחמאות. מלא. זה כיף. על כל השירה שלך וזה, נו, אז אולי באנגלית זה, להוציא, חול. תראי, באנגלית אני תמיד שרה. נכון. שרתי, והמבטא שלי טוב סך הכל. אני לא יודעת אם אני אשנה, כי הדבר שלי הוא נורא ישראלי. כן. אבל זה היה כיף. עשיתי גם שיר בספרדית, אז השכן שלי ממול, הוא דובר ספרדית, והוא לימד אותי, והוא לא ידע למה כמובן. שיר של ליזו, נדמה לי, זה לא זוכרת, של אחת מן, ואז יצא שהוא ראה את זה, ובדרך כלל הוא לא רואה את דברים, הוא ראה. הוא למחרת בא דופק בדלת, הוא אומר, האם העובדה הזאת שאני לימדתי אותך את השיר, קשורה למלפפון החמוץ שם בתוכנית? לא, ממש לא, כאילו שיקרתי. אבל זה היו רגעים טובים כאלה, כן, נורא שמחתי על הביקורות הטובות ו... כיף. ותגידי, לא היה לך את ה... או אין לך את הרצון הבוער הזה לעשות שירים שהם שלך? עשיתי. כן. בתקופה, יאיר לפיד. כן. כתב לי מלא שירים, יש לי חוברת עם כל השירים שהוא כתב לי, ותמיר היה מלחין, ועוד פעם יאיר היה אומר, את חייבת שירים שלך, ועוד פעם הייתי אומרת לו, למה, למה? יש אחרים שכותבים שירים, ואני מאמץ את השירים האלה, וכל שיר הוא כמו ילד שלי, מה צריך להתאמץ? כי כל אחד, אני מרגישה שכל אחד יש לו את הדבר שלו. אני יכולה להגיד לך שעכשיו שאני מתעסקת באומנות ועושה עבודות אומנות, זה שלי, כאילו זה כמו שיר, זה השיר שלי. למה זה היצירה? אני עושה כל מיני דברים שזה נורא עינת שרוף, כמו שאני יודעת לעשות שמח, וזה המותג שלי ואני נורא שמחה עם זה, אז עכשיו זה גם יוצא באומנות וזה כיף. אז מתי את עצובה? אי אפשר להיות כל הזמן רק שמח, אנחנו... כן, כן, אני עצובה. תמיר, כשאנחנו הולכים ליאיר ולי,
שזה כמה פעמים בשבוע, אז, או שהם באים אלינו, אז לפעמים הוא אומר להם, כן, אבל היא הייתה מדוכדכת השבוע. אני מסתכלת עליו, מבט מצמית, אני הייתי מדוכדכת השבוע? זה דכדוך? אני אגיד לך מה הוא רואה כדכדוך, no. אוקיי? שאני מכינה אוכל, הוא לא בא לו לאכול אותו, ואני מתבאסת. אני אומרת לו, כן, כי אני טרחתי על משהו, זה, בסוף הלכת, ואכלת אצל אמא שלך. זה מבאס, זה מדכדך. אז אני אומרת לעצמי, אם אני מדכדכת רק מדברים כאלה, תודה לאלוהים. מצבך טוב. זה באמת שיהיה הדכדוך שלך? איך אתה חייב? גברים, מה שנקרא. אבל הייתה לך ילדות לא קלה, באמת בגיל 14, לאבד את אבא זה... זו חוויה שזוכרים אותה ונושאים אותה. מה את זוכרת מהתקופה ההיא? אני אגיד לך מה אני זוכרת, שלא יכולתי לשמוע שיר שכתבה תלמה אליגון. לאבא שלי יש סולם, מגיע הוא עד השמיים, ואבא שלי קור אהב, אוכל ארוחה פעמיים, ורק בגללי הוא האבא שלי, כבטיח. את יודעת, לא יכולתי לשמוע את זה שנים, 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 שנים. ואני אגיד לך מה תמיד היה לי קשה. הייתי עושה ימי הולדת, בהופעות, לאנשים. זה מעניין, לא דיברתי על זה אף פעם, והייתי מגיעה ליום הולדת, ונאמדת, ועושה את כל ההופעה, ושמח וזה וזה. ואז היה מגיע רגע שהבת של זה שעושים ליום הולדת, הייתה עולה ומברכת אותו. והייתי מסתכלת עליה ואומרת, יואו, לי אף פעם לא היה את זה, וגם לא יהיה את זה. כאילו, אין, האיש הזה איננו. וזה משהו כזה שאתה, תראי, אתה נעצר לדקות ואתה ממשיך הלאה, ואני יכולה להגיד לך שהשבוע נתקלתי בתמונה שלו, של אבא שלי, וזה קשה לי, כאילו, יש, זה עצוב, זה מבאס. אבל זה לא רק, זה יותר מזה, זה הביא לך גם חרדות ופחדים, פחד לישון לבד. לא, זה הדבר היחידי, אגב. טוב, בסדר. חרדות לא, יש לי פחד מלישון לבד, שמלווה אותי מאז ועד היום. אני כנראה, החברות שלי אומרות שאני כנראה לא רוצה להתגבר עליו, כי יש משהו נורא נחמד, שתמיר נוסע לחול, יש לוח עבודה, מה שנקרא. מי בא לישון? כל יום בא לישון. ואז זה כבר הופך להיות מסיבות פיג'אמות, ופופקורן, וסרטים, ושקשוקה באמצע הלילה, ושלא לדבר איתך עליי, אין בית שלא ישנתי בו. ישנתי עם הילד של יאיר וליק, שהוא היה צעיר מסכן, על הרצפה, העיקר לא לישון לבד. ישנתי אצל אחותי, ישנתי אצל כל החברים שלי בעולם, בפנמה, אצל חברים, במיטה, תביני, אני לא יכולה חדר ליד. אני חייבת, כאילו, עם החברה שלי, אני צריכה להיות איתה במיטה. כן, אני מפחדת. אז כולם יודעים שזה עסקת חבילה. עינת צרוף בעל מבקר, אלוהים, היא גם תישן אצלנו במיטה, הנודניקית הזאת. גדול. איזה קטע, אה? לגמרי. בסדר, אולי לא צריך להתגבר על זה, זה חמוד. תגידי, כל הפחדים צריך מה, להתחבר? מה יהיה? עם מה יישאר איתי? נכון. הכל יהיה טוב, אז יש כמה דברים שאני נושא עימי, כמו שנקרא, וכמו שנתן יונתן כתב, וכל פעם שאני שומעת את השיר הזה, אני אומרת, יואו, בונה, זה שבן אדם לוקח איתו את כל הדברים הטובים והפחות טובים, אז זה אחד מהדברים שאני נושאת איתי. יפה. יש עוד דבר שאת נושאת איתך, לפני 3.5 שנים גילו הסכת מחלת הסרטן. היינו חייבות לדבר על זה. זה עצוב. זה מאוד עצוב. מפחיד. הנה, דבר מפחיד זה. זה תפס אותך במתכוננת, בנועלת נעליים, שומעת ברמקול את הרופא, והבטוחה שהוא הולך להגיד לי שאין לי כלום. ואני ככה מארגנת את הנעליים, ואני מסתדרת וזה, הוא אומר, כן, זה, הוא חצי כזה מבין שאני באיזה, הוא אומר לי, מה את עושה? אני אומרת, יש לי הופעה בים המלח, ואני מסתדרת, הוא אומר, הסרטן הוא סרטן שד, הוא ממאיר, וחייבים להוריד אותו. הוא התכוון לסרטן. כן. אני כמובן ישר שמעתי שד, אז... כל אותו לילה התעסקנו, את יודעת, כי היינו בשיחות עם חבר שהוא רופא בניו יורק, ויש מכון שנקרא מכון הלאה בירושלים, שאני יודעת שהמון נשים חרדיות נבדקות שם, ואני באמת חייבת להם הרבה, כי הם עזרו לי וליוו אותי, גם בקטע הנפשי. את יודעת, שזה קורה כזה דבר, אז פתאום את... דבר ראשון, את אומרת, זהו, נגמר, אני הולכת למות. כאילו, אני שמתי פול ווליום, שושנה דמר, היא שרה קלניות. אמרתי, שושנה, אני באה אלייך, שושנה. נשמעת לה, לא הייתי מוכנה לראות את תמיר, תמיר רצה לחבק אותי. לא רוצה, כבר אני באה, אני ושושנה. כאילו, ואז נרגעתי, ואמר לי פרופסור פאפה, שטיפל בי, הוא אמר לי, תקשיבי, תתייחסי לזה כאילו מבצע. כמו שיש מבצע, נניח, את יודעת, מבצע שאת צריכה לשפץ בית, את עכשיו צריכה להתגבר על זה. ואת לא מבינה, עשיתי חוברת, ואחד, שתיים, שלוש, ארבע, צריך לעשות את זה, צריך לעשות בדיקה הזאת, צריך לעשות את זה, פשוט עשינו, ועשינו ניתוח תוך שבוע, והוצאנו את,
סרטן, ולקח לי קצת זמן לחזור לחיים, וזה, כן, אבל זה הולך איתי, הפחד ופחד חס וחלילה, שזה יחזור, אז אני הולכת לעשות בדיקות כל הזמן. ואומרת חד משמעי, רק להיבדק, אין בכלל מה לדבר ואין מה להימרוך. אבל מה גרם לך לחשוב על הלהיבדק? סתם פתאום, טוב, אני צריכה ללכת להיבדק? לא, זה סיפור מטורף, כי מה שקרה זה בחורה ממכבי, מצלצלת אליי איזה יום בעיר אחד, כמה זמן לפני שגילו לי, והיא אומרת לי, שלום, מדברת איריס ממכבי, זה מהממוגרפיה, אני רוצה לקרוא לך לבוא לבדיקת ממוגרפיה, אז אמרתי לה, אבל תקשיב, אני עושה תמיד במכון הלאה, וכבר עשיתי לפני חצי שנה זה היה, או, הרי את יודעת שאת צריכה לעשות דליטים קרובות, זאת אומרת, זה גם יכול לבוא, הרי זה מכתוב, כי זה, את יכולה לעשות בדיקה והכל בסדר, ואחרי כמה אחרי. זמן, חס וחלילה, זה יכול לקרות. אז היא אמרה, אוקיי, בסדר, אם עשית, אז זה בסדר, ואני מוחקת אותך, היא אמרה לי. ולמחרת, היא מצלצלת אליי, אותה בחורה, ואומרת לי, תקשיבי, מדברת איריס ממכבי, אתמול מחקתי אותך, היום אני באה למחשב, פותחת, עוד פעם אצלי ברשימה. תעשי עם זה מה שאת רוצה. יו, ככה? ככה. וואו. אמרתי לה, תעשי עם זה? ברור שאני באה להיבדק. ובאתי, נבדקתי. וואי. טוב, זה מטורף. מודה לאיריס. ממש. ואומרת לכם, לנו, כנשים, כל הזמן תהי עם אוזן קשבת לאינטואיציות שלך, וכל דבר שאם כואב לך משהו בגוף, והבן זוג שלך, או מישהו אומר לחברה, זה כלום, זה, לא, לא, את מרגישה שזה יותר מכלום, תלכי תיבדקי, מה יכול להיות? נכון, עדיף להיבדק. באמת. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, וכשנחזור הנה תספר למה התחילה כרת משחק שלה רק בגיל 49, בכלל חיכתה, ובכלל איך היא נראית ככה בגיל 58, אל תלכו לשום מקום. תודה שחזרתם אלינו, נמצאת איתי עינת שרוף. בואי נדבר על התחביב באמת, שדיברנו עליו קצת, ציור, אמנות פלסטית, ספרי לי מה, איך לך הגעת לזה? יו, אני, יום אחד מישהו אמר לי, שאם היה לי מועדון בווגאס, כי את יודעת, בתל אביב קוראים לו גנקי, וכבר קוראים לו שבלול אגב, אבל גנקי הייתי 18 שנה, אז הוא אמר, אם היה לך מועדון בווגאס, אז היו קוראים לך, לא היו אומרים שאת זמרת, היו אומרים שאת זמרת ושחקנית, אומרים שאת entertainment. נכון. זה היה מושג הרי בארצות הברית. נכון. כי אני מרגישה שיש בי את הכל, אני גם רוצה, ואני שרה, ואני משחקת, ואני רוקדת, ואני גם בעשר שנים האחרונות, מתעסקת באומנות, וזה, תביני שהחדר הלבשה שלי הפך להיות סטודיו, זאת אומרת, אני כל היום לומדת. תובלת על תערוכה גם. כן, עשיתי תערוכה שהיא נמכרה כולה, ועכשיו התערוכה הבאה תהיה בדצמבר 2021, זה היום הולדת שלי, ויש לי מישהי שעוצרת כבר את התערוכה, והיא מלווה אותי. מדהים. ואני פשוט מוכרת כל הזמן, זאת הבעיה. מדהים. פוטפו חמסה. לנה. כי היא כל הזמן אומרת לי, תעצרי רגע, אנחנו צריכות לתערוכה. אבל אם מישהו רוצה ואוהב, אז את יודעת, במיוחד שזה קורונה, ואת רוצה גם להתפרנס. ברור. אז כאילו, זו הרגשה טובה. אבל אני יצרנית, כמו שאני, כן. את יודעת, הייתי... זה המילה עלייך. זה, נכון מילה? ממש. זה, אני כמעונית, אני כמעונית. בדיוק את. כמו שהתחלתי את הדרך, אז הייתי, עבדתי בעד ארצי, והיה לי שולחן, משרד וטלפון, והייתי מנהלת שתי קריירות, זאת אומרת, הייתה קריירה שעד ארצי, עד ארצי עובדת. אומנים וזה וזה, ביחסי ציבור, וגם, אז... אתם לא רוצים את אביב גבן, אז אני יכולה לבוא לעשות תופעה במקומו. כאילו הייתי מוכרת תופעות על חשבון, אז אמרתי, כאילו חצי בצחוק, אבל כן. אני כל הזמן משווקת, ואני, האומנות שלי, אני אומרת, אוקיי, אני עושה אומנות, אני אדר, אבל אני, נורא כיף לי שיקנו ושישימו בבית, ועושים את זה. וואי. אתם תראו כמה עבודות. שיווק, אז איך רק בגיל 49 התחלת לשחק? אז עשיתי כל מיני תפקידי אורח, בכל מיני סדרות, ואז יום אחד הנחיתי תוכנית עם אלירה שדה בערוץ 24, ובכלל בערוץ 24 עשיתי המון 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 דברים, את זוכרת, עינת שרוף נחנקת עם בורקס, יש, הם יכולים באמת להיכנס ליוטיוב, זה רגעים בלתי נשכחים, ויום אחד מתקשר אליי בחור שקוראים לו יובל שפרמן, במאי מאוד מאוד מוערך, והוא אומר לי שהוא רוצה שאני אבוא לעשות מאצ'ינג, אלוהים ידע, בכלל לא הבנתי מה המילה הזאת, עם צחי גרד לסדרה שהוא... כתב עבודים באסיה, היה עבודים באפריקה, וזה היה, הוא חיפש בחורה שתעשה תפקיד של אחת, קוראים להפרד וקסר, שהיא קבלנית בניין, לא פחות ולא יותר. אז אמרתי לו, אז מה אני צריכה לעשות? הוא אומר, תלמדי את כמה שורות האלה וזה. ואז הגעתי למאצ'ינג, זה היום אחרי,
וחיכיתי, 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 ולא ידעתי שאני צריכה לדפוק, להגיד להם, תקשיבו פה, אני צרוף, כי זה משחק, גם באתי בצניעות, כאילו. ואז הוא יוצא, אומר לי, תגידי לי, את נורמלית, כמה זמן את פה? אמרתי לו, חצי שעה. את לא נורמלית, את כנסי. ואז התיישבתי ליד צחי גרד, הכרתי אותו, ואמר, תגידי לו את המשפט הזה והזה. והסתכלתי ואמרתי לו. ואז הוא אמר, שפרמן אומר, יש לי את זה. וואו. וואי, בוא נעשיתי תפקיד ראשי, את יודעת איזה כיף. כן. ואז קיבלתי ביקורות. תפקיד ראשי על משפט. מה שנקרא, מה ששלך, שלך. ששלך, שלך, וכשלא שלך, לא יעזור כלום. וגם את זה ראיתי בחיים, תאמין לי. זהו, שלא יחשבו שהכל הלך לך בקלות. תגידי, איזה קלות, אודישנים. את נלחמת הרבה, אודישנים. מאז אני עושה אודישנים, כי אני נורא אוהבת לשחק. שיחקתי בכפולים, וויקי ואני הייתי אמא של מגי הזרזר, והייתי אמא של חן אמסלם, ואז היא הגיעה. אני הרבה אמאות, סבתות, מה שאת רוצה, הכל הולך. אבל היו הרבה אודישנים שהייתי בטוחה שזה פה, שזה אני, הנה, אני מקבלת את זה. ולא קיבלתי את זה, ואפילו גם לא צלצל, לא תחול לצלצל. אז הרבה פעמים יש לי חברה שהיא עוזרת לי, את יודעת, ללמוד סצנות, ללמוד בעל פה, זה המון דברים. אז היא עוזרת לי וזה וזה, ואז היא אומרת לי לפעמים, נו, קיבלנו את התפקיד, כאילו זה היא ואני. אמרתי לה, לא. אבל לפעמים אני, כן, אני מקבלת, ואני עושה, יחסית עכשיו הולך לצאת סרט, ששיחקתי את אמא של עומר חזן, סרט של דני רייספלד, וישמחת אני, בוא נע, זה לקהל שלכם. הסרט היה הצליח מאוד, ועכשיו הסדרה גם עולה, ואני משחקת שם תפקיד מרכזי, ואני מת על זה. מדהים. אז את משחקת, את מציירת, את שרה, את עושה כל כך, את מבשלת. מה עם הקציצות שעשיתי לתמיר עם קרשה, שלא בישלתי את הקרשה? לא בישלתי. לא בישלתי. בעיה. מי אומר שצריך לבשל קרשה? לבעל הראשון בישלתי דגים בלי לנקות אותם. תגידי לי, את מה עדיף? עדיף שתשאירי ותצחקי ואת זה. בדיוק, כנראה. מישהו הזה. אבל מכל הדברים, מה את הכי אוהבת לעשות? יש משהו אחד שאת... אני אגיד לך מה היום, זה יישמע לך נורא כזה, לא יכול להיות שהיא אומרת את זה. אבל משהו שבשנה הזאת, שכאילו הייתי מצב רוח ממש לא טוב, אני חושבת שהכי הכי עושה לי טוב, זה שני דברים. אחד זה על השיר. שמתי לב שכשאני שרה, אני פשוט, זה התרופה. זה פשוט תרופה שלי, שלי ושל המון אנשים. אבל זה באמת זה ריפה אותי. הקלטנו המון שירים באולפן, וכל פעם יש איזה שיר שתופס, אני נכנסת לאוטו ושמה מוזיקה. זה, ויובלי ואדם ויעלי ונועה, ארבעתם, הם כן, לא חשבתי שאני אהיה כזאת, אבל כשאני איתם ואני מחובקת על ידם, אני כזה באיזה ענן שכולו טוב. מדהים. בוא נדבר על איך זה שאת נראית כל כך מעולה בגיל 58. גם נדבר על זה שאכלתי אתמול חבילת שוקולד אגוזים בלילה. אני לא מאמינה, איך זה יכול להיות? שבעת לך. לא רק זה, גם השמדתי את העטיפה, שתמיר לא יראה. כי כל מה אני עושה לו שיחות, אני חייבת לקחת את עצמי בידיים. למה? בוא נעשה את זה ביחד. נראית מעולה. כן, נראית טוב, תודה לאל, חמסה חמסה. א', זה הגנים הצפון אפריקאים, פה הם פועלים לטובתי, באמת, אבל אני חושבת שזה סוג של חיוניות, כי גם שאני עם הילדים, אז אמנם אין הרבה הופעות, ולאט לאט חוזרות, אבל אני משתוללת, אני קופצת, אני הולכת, אני רוקדת, אני באה. זה שומר מאוד על הכושר. כושר. ומה עם הפנים? בעד, נגד? ברור שאני בעד, אני עושה בוטוקס. איך אני לא אהיה בעד? אלון גת, החתן שלי, הוא מנכ"ל טרדיס גת, הם יאהבים את הבוטוקס, נראה לך שאני לא אהיה בעד. אני בעד, עושה בוטוקס, עוד לא עשיתי שום ניתוח, חס וחלילה. לא. אולי זה ניתוחונצ'יק בעצם, אם אנחנו נכנסות לפרטים. איזה? קטן. מה איזה עכשיו אני אגיד? נו, כבר אמרת. משהו קטן. זה בעיניים. כן, זה ראיתי. עשיתי, ואני גאה בו מאוד ובכיף. זהו, תקשיב, אני בת 58. מדהים. טיל. אוכלת די מה שאני אוהבת. לא, אני... עדיין את אוכלת שטויות בלילה? כן, שקטירי, אני מכורה לשקדי מרק, ואני סובלת ממגרנות. עכשיו אני עושה תחקיר, מחקר על מגרנה, איך אני אפתור את עצמי מזה. זונה. כל מה שאני עושה, זה בדיוק מביא לי את המגרנה. ברור. שוקולד, שקדי מרק, יין אדום. אז יין אדום הורדתי. אני בדרך להוריד את השקדי מרק. בהצלחה עם זה. תודה. מי שאוהב שקדי מרק זה לא פשוט. תדעת שאני אוכלת שקדי מרק ככה מסקית? זה נראה לך הגיוני? לא, בגיל מסוים כן, בגיל שלך לא, אני כבר לא עושה את זה. את לא? זה בתור ילדה, היום כבר לא. אני אוהבת לא. ככה, אבל אני אוהבת את הרע של השקית כזאת. וממש, ויש לי ארגז כזה מחבוא מתחת למיטה, אז לפעמים הנכדים מוצאים אותו, סבתא, יש שם כל מיני עטיפות, שקט, מה את עכשיו? הם נורא צוחקים, כי אני באה אליהם לעשות להם פעם ביובל בייביסיטר,
ואז אני הולכת לארון ממתקים של הילדים, אוכלת להם את הממתקים. זה נשמע להם מאוד לא הגיוני. סבתא, אבל את יודעת שאימא אומרת שזה לא בריא, כי אמא שלהם רופאה. אני יודעת, כדאי לא להגיד לאימא שסבתא אכלה לכם את כל הטעמי שהיו בארון. פליז. מדהים אותי. טוב, אם את נראית ככה ואת אוכלת ככה, אז יאללה. אני אוהבת לחיות, ליהנות. תמיד אהבת. נכון. עינתי, מה אני אאחל לך? בריאות. בריאות. שלא יחזור לי חמסה כלום עם מלא. לא, מה פתאום. ואני רוצה מלא הופעות. בא לי, אני אוהבת להופיע. געגעת? כן. אתמול הופעתי, האמת, היה ממש כיף. מה, לחמסה? זה נראה כמו דז'ה-וו, ל-20 איש. 20 איש. כן. אמרתי להם, בונה, נבחרתם פה בקפידה. אחד הפינצטה. כי תחשבי, אירועים בדרך כלל זה 100, נניח, אירועים קטנים, 100-150 איש שמישהו עושה בבית, פתאום הוא צריך להזמין 20, כל השאר נעלבים. אז אמרתי להם, נבחרתם בקפידה, אחד יקבל פה טיפול, 10,000. דווקא אני חושבת שזה, אז כאילו ניקה את המיותר. אתה נשאר עם האמיתי. כן, ממש. ה-20 האלה הם האמיתיים. נכון, וכל השאר זה כבר הלא נעימים. נכון. אז אין לא נעים, קורונה, זהו, נגמר. נכון, נכון. אין לא נעים, זה המשפט. זה נהדר. כי כאילו, גם הכל פתאום נהיה, מזדקק לאיזה משהו נורא ענקי. נכון. כי יש לך, זה מה שיש עכשיו בחיים. זה המצב. אתה צריך לשמור על הבריאות שלך. נכון. צריך לשמור, כמו שאלתרמן כתב, שמרי נפשך, שמרי כוחך, שמרי חייך. זה בדיוק כל המוטו שלי. אמן. אוהבת אותך, תודה שבאת. גם אני, רק בשמחות. רק בשמחות, רק בשמחות. תודה רבה לכם גם שצפיתם בנו, שיהיה לכם בינתיים לילה טוב, ניפגש בתוכנית הבאה.